השמש, לפנות בוקר בעצם, ונמשך כשעתיים. כוח צבאי צהלי נכנס לעיר שכם, כניסה שגרתית כמידי לילה לביצוע מעצרים, כאשר בעצם הם נמצאים במקום שהוא סמוך למטה הביטחון המסכל הפלסטיני, אחד משני מנגנוני הביטחון החשובים ביותר ברשות הפלסטינית, בעצם המקביל הפלסטיני לשב"כ הישראלי. כאשר הם עוברים באותו מקום בדרך לאותו מעצר מסיבה שאינה ידועה כרגע לאיש, משום שהאירוע עדיין מתוחקר, הם פותחים באש לעבר חשודים, שבסופו של דבר אותם חשודים נמצאים בתוך בניין מטה הביטחון המסכל הפלסטיני בשכם. שני אנשי ביטחון, אנשי מנגנונים פלסטינים נפצעים בחילופי האש הללו. לא ברור אם קדם לחילופי האש, נועל מעצר חשוד, מה גרם להם לחשוד. אז מה, זאת טעות או בלבול בזיהוי או איך זה עובד? לא ברור, לא ברור עדיין. בצהל מדברים על סוג של אי-הבנה, זה גם מה שאני שומע אגב מהצד הפלסטיני. כן, יש איזשהו ניסיון למזער את ממדי התקרית הזאת. לא רק למזער, להחזיר לשגרה אפילו. תראו, צריך להבין, אירוע של חילופי אש בין צהל המנגנונים זה אירוע נדיר ביותר. אני לא זוכר כבר הרבה שנים שאירוע כזה קרה. ובמזל אין נפגעים באירוע, זה אחד הדברים שבאמת צריך לברך עליהם, שאין נפגעים לאף אחד מהצדדים באירוע, כי זה יכול להוביל למשהו הרבה יותר קשה ומסובך ונפיץ. אתם יודעים טוב מאוד כמה רגיש כרגע הקשר בין ישראל לרשות הפלסטינית, ועדיין בצל הקיפאון ובצל האיבה מתנהל מתחת לרדאר התיאום הביטחוני בין ישראל, בין צהל לבין המנגנונים, כאשר בעצם תקרית כזאת עלולה, אתם יודעים, לנפץ בעצם את התיאום המאוד מאוד רגיש הזה. בינתיים, לפי מה שאני מבין, גם מהצד הפלסטיני, גם מהצד הישראלי, השיח נמשך. לא צפוי פה איזה משבר גדול, ואני מקווה שהאירוע הזה מאחורינו. אוקיי, תודה רבה. אליאור לוי, פרשננו לענייני פלסטינים על הדיווח הזה.